היי חברים, אז היום בעצם אנחנו עושים סרטון שהוא לא שגרתי לערוץ, אנחנו מתחילים איזשהו משהו חדש, וזה במקרה צ'אלנג' בעולם האיור ביוטיוב. זה נקרא Meet the Artist, שזה בעצם אומר להכיר את האמן. אז החלטתי לעשות לכם איזושהי סקיצה כדי לדבר קצת על עצמי, והסקיצה כמובן מאוירת, היא תהיה פה בספיד דרואינג. יש לי כמה עובדות שאני בטוחה שאף אחד מכם לא יודע. אז ככה זה נראה בעצם, ככה בניתי את זה, קצת יותר מפורט כמובן, וזאת אני, היי, ואת כל הציור וכל התהליך אנחנו נראה ממש עכשיו. טוב, אז אני מתחילה מלבנות את הדמות שלי, אני תמיד מתחילה מלבנות סקיצה התחלתית כזאת של המון המון קווים. אז העובדה הראשונה עליי, חברים, זה שאני 1.65 מטר. הרבה אנשים חושבים שאני בגובה של 1.70 מטר, אבל האמת היא שלא. כי הרגליים שלי נורא ארוכות, והטורסו שלי קצר בעצם מהראש ועד האגן. וזה נותן את ההרגשה שאני הרבה יותר גבוהה ממה שאני נראית, אבל trust me, נמדדתי 1,001 פעמים. העובדה הבאה זה שאני צבעתי את השיער מגיל 15, חברים. גנים פחות טובים של שיער לבן שיש לנו במשפחה, לא כולם יש להם אותו, אבל לי יש אותו definitely. העובדה השלישית היא שיש לי עגיל בפופיק. זה בטח לא הרבה יודעים. העובדה הבאה היא שיש לי 7 קעקועים בכל הגוף, 7, 7, אני לא בטוחה. הרן עשה לי את כל הקעקועים שיש לי, כולל כיסוי של קעקוע שעשיתי בסטודיו אחר כשהייתי ממש ממש צעירה ורק הכרתי את הרן. העובדה הבאה היא אובססיה קשה לגרביים. כל מי שטס לחול ורוצה להביא מתנות, אני תמיד אומרת גרביים, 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 לא מעניין אותי כלום. לא הרבה יודעים עליי, אבל אני לא טבעונית. אני רגישה ללקטוז, חברים, הלוואי ולא הייתי ויכולתי לאכול כל גבינה שאני רוצה וכל גבינה צהובה שכולם יכולים לאכול. אני לא, בעבר יכולתי, היום כבר לא. יכול להיות שזה יעבור, אני לא יודעת איך זה הולך כל העניין הרגישות הזה. העובדה הבאה היא, המשקה האהוב עליי הוא קפה. בטח הרבה אנשים יכולים להתחבר לזה והרבה גם לא. בעבר זה היה שוקו, עבר להיות קפה בערך בתקופת הצבא, ומאז אני שותה המון קפה, בעיקר בגלל שאני סטודנטית ובעיקר בגלל העבודה שלי. אני עובדת הרבה לילות לבנים, זה מצריך הרבה קפה. המאכל האהוב עליי הוא קרפצ'יו, מי שלא יודע, זה בקר, בשר בקר שחותכים ממש ממש דק. זה אחד המאכלים האהובים עליי אי פעם בעולם. אני אשכרה בודקת מסעדות לפי הקרפצ'יו שלהם, זה מדד בטל. ומנת הקינוח האהובה עליי היא קרם ברולה. המאכל הזה זה בין הדברים הכי טעימים בעיניי בעולם. אין לי מושג מי המציא את זה ומה המקור, אבל זה וואו. אז זהו חברים, זאת אני, אלה העובדות שרציתי שתדעו. צפרו לי למטה אם יש עוד רעיונות לפרקים שאתם חושבים שאנחנו יכולים לעשות. אנחנו מכניסים עכשיו קצת יותר אומנות ועיצוב וקעקועים וקצת דברים מהעולם שלנו, כי עשינו המון ולוגים והחלטנו עכשיו להכניס את הקטע המקצועי שלנו, ויש לנו המון מזה. אנחנו מאוד מקווים שתהנו גם מהסרטונים האלה, גם מהוולוגים שלנו, שימשיכו לעלות כמובן, פשוט בתדירות יותר נמוכה. מי שעוד לא עוקב אחרינו מוזמן עכשיו לעשות לנו סאבסקרייב ולהוסיף אותנו באינסטגרם אם אתם רוצים לראות עוד דברים. וזה הכל, נתראה בפרק הבא. ביי.